שלום לכל הקהל הקדוש, ברוך הבא, ברוכות הבאות. אנחנו בעזרת השם ממשיכים בדברי רבנו יונה בשערי תשובה, והיום הנושא שאנחנו הולכים לדבר עליו, הרב ג'נח, בענייני כשרות המאכלים. בואו נראה לאיפה הוא לוקח אותנו, רבנו יונה. אות צדיק ג' אני קורא, שער שלישי, אות צדיק ג'. אל תשקצו את נפשותיכם. יש לנו מצווה מהתורה, מצוות לא תעשה, כן? לא לשקץ את הנפש. מה זה לשקץ? אל תגעילו את הנפש שלכם. הוזהרנו בזה שלא לאכול דברים הנמאסים על הנפש. אוכל צריך להיות יפה. אוכל צריך להיות נעים גם לעין. ולא רק, לא לאכול דברים בעייתיים, כגון שלא יאכל דג או חגב עד שימות. דג, הוא לא צריך שחיטה. אז אני יכול לקחת איזה דג, גופ, זה אבנון, בבטן. מותר או אסור? ברמה ההלכתית, אין בו צורך בשחיטה. אם תיתן לו מכה בראש והרגת אותו והוא חי, והוא מת, אז נגמר הסיפור, אתה יכול, מה שנקרא, לאכול אותו. אבל האם מותר לי לאכול דג חי? תשובה, לא. למה לא? כי זה משקץ את הנפש. מה קראתם? אכלתם פעם דגים חיים? הכל בסדר? לא. רגע, לא, סושי, דג נעים. לא דגים נעים! דג חי! לא אסור. לא סביצ'ה ולא סלו, לא. זה טעים, תבין, נאכל. רק בכשרות מהודרת. אני חוזר. אומר רבנו יונה, הוזהרנו בזה שלא לאכול דברים הנמאסים על הנפש, שלא יאכל דג או חגב. חגב זה סוג של אחד הולכים על הארץ, חגבים, כן, חגבים, כן, שמותר מצד הדין לאכול אותם. היום בימינו אנחנו לא בקיאים איזה זן הוא כשר, יש מאות זנים, מי שיודע בעבר, גם במרוקו אכלו חגבים, כן, יש להם איזה שם, איך אומרים, זרעות? לא, יש להם איזה שם? זרד, זרד, נכון, יפה, רבי אהרון, זרד, יפה. אבא שלי אומר, היו קונים אותם במרוקו, שקים, אוכלים אותם כמו צ'יפס, מנשנשים אותם. מתגנים אותם בשמן והיו אוכלים אותם צ'יפסים. כן, אבל היום בימינו אנחנו לא יודעים איזה זנים מותרים, איזה זנים אסורים. היה פעם זן שלמעלה היה לו אות, ככה היה להם סימן בכל מיני מקומות. התימנים, יש להם זנים שהם אוכלים אותם. יש כאלה שניסו להכניס את זה לעולם, חזרה, אחרי הרבה שנים שאבדה לנו המסורת, אבל יש לנו מספיק מה לאכול. מי שרוצה לאכול צ'יפס, יאכל צ'יפס של אוסם, של הלית, לא צריך לקנות עכשיו חגבים, יש לנו מה לאכול. מכל מקום, רק שנייה, מכל מקום הרעיון פה, לא לאכול דברים חיים, הכוונה שהם עדיין יש בהם חיות, אבל לאכול דג שהוא לא מבושל לגמרי, מותר. אדם רוצה לקחת דניס, לפלט אותו, לשים עליו קצת מלח, פלפל, כן? לשים מלח, פלפל, קצת לימון, בלי בישול, אין שום בעיה. היום יש הרבה מאכלים אסייתיים, כן? שאוכלים אותם חיים ממש. הסושי, דגי טונה, דגי דניס, דגי סלומון, אין שום בעיה, גם בשר מותר לאכול חי. בבשר יש סוגיה אחרת לגבי אדם. היום רוב הבשרים שמשווקים בשווקים, בחנויות, באטליזים, הם בשרים שעברו כבר הכשרה מליחה, אז אין בעיה לאכול גם בשר חי, כן? מה שאנחנו רואים אדום בצלחת, זה לא נקרא דם, זה נקרא מוהל. מוהל על פי ההלכה מותר. מוהל זה הלחות שנמצאת בבשר, שמשאירים את הבשר על הצלחת, פתאום אתה רואה איזו שלולית כזאת של אין בעיה, שרוצים לאכול את זה, זה מותר. ברגע שהבשר עבר הכשרה של מליחה כדת וכדין, אין שום בעיה. בסדר? אומר רבנו יונה, שלא יאכל דג או חגב עד שימות. למה? כי אם תאכל אותו חי והוא מפרפר אצלך בבטן, זה נקרא שיקוץ. זה לא אסור מצד דיני כשרות המאכל, זה אסור מהנפש האלוקית המעולה שלך, כן? שאתה גורם לעצמך להיות בהמי, משוקץ. עוד מעט נראה. וכן לא ישתה בקרן מקיזי הדם. בקרן מקיזי הדם זה תחום מאוד שאנחנו לא מכירים אותו היום, בעבר היה תחום שנקרא הקזת דם.
היו מוציאים שואבים, 3/4 מהדם של גוף האדם, מבחינה רפואית, היו עושים נקב בצוואר, מכניסים סוג של שלפור, סוג של קרן או של איזה צינורית, והיו מוציאים 80% מהדם של האדם. זה היה בימים הראשונים מחליש את האדם בצורה מוחלטת, אבל אחר כך האדם היה הופך להיות מאוד מאוד חזק. בכל העולם, אשכנזים, ספרדים נהגו לעשות את זה, יהודים וגויים עשו את זה. היום אנחנו לא בקיאים בזה, לא עושים את זה. אבל זה בריאות, זה מחזק את מערכת המחזוריות של אדם, כן? ומחזק את האדם באופן כללי להיות יותר חזק. אומר לנו פה, השתמשת בקרן הזאת בצינורית, שטוף אותה, אסתטיקה. אסתטיקה זה לא להתעסק עם דברים משוקצים, בסדר? הלאה. דבר נוסף, ברוך הבא. דבר נוסף, המשעה את נקביו. בכבוד רבה, בוא תשב פה, הנה פה, ברוך הבא, יש פה חומר. ברוך הבא. אהרון, זה מקום, חבר שלי, ברוך הבא. דבר נוסף, אומר זה, המשעה את נקביו. מחילה מכבודכם שצריך לדבר, אבל זה גם כן לא תעשה מהתורה. אדם צריך ללכת להתפנות. להתפנות, לא משנה למה הוא צריך להטיל את מימיו או צרכים צריך לעשות. אסור לאדם לגרום לגוף שלו לזמן ממושך. ברור שאנחנו לא מכונות, אז עד שאני אגיע לשירותים, עד שאני אגיע לבית הכיסא, עד שאני אתפנה וכו'. מבחינה בריאותית זה מזיק מאוד לגוף שאדם לא מתפנה, כן? אבל אם האדם משעה את נקביו בדווקא, זה נקרא לא תשקצו את נפשותיכם. הנפש שלנו היא נפש אלוקית, אתה מקלטל את הגוף. דבר שנאמר, בל תשקצו את נפשותיכם. אני מדלג לעוד צדיק ו', תעברו לעוד צדיק ו', כן? עוד, אנחנו עכשיו קראנו צדיק ג', אני בכוונה מדלג באופן חד פעמי פה לעוד צדיק ו'. עוד, שזה אותו תחום, לא תאכלו כל נבלה. נבלה, דבר שלא עבר תהליך של שחיטה. יש לנו נבלה וטרפה. נבלה, כן? נבלה, מה זה נבלה? זה בעל חי שהוא כשר במהותו, אבל הוא מת. אסור לאכול אותו. אז מה ההבדל עם אלא מה? חייב שחיטה. טרפה, שחטתי אותו, אבל הוא פגום. או שהשחיטה הטריפה אותו, הכוונה גרמה לו להיות טרף, כי השחיטה לא הייתה תקנית, הסכין, הצורה, הדרך, יש כל מיני דרכים לפגום בעצם השחיטה, או שכאשר השחיטה הייתה טובה, אבל בתהליך של הבדיקה, בדיקת הריאות וכו', האיברים הפנימיים של הבהמה, היא לא היו תקינים. היה נקב בריאה, היה דביקויות, היה כל מיני בעיות שזה מטריף את הבהמה להיות טרפה. אומרת לנו התורה, לא תאכלו כל נבלה, אמרו רבותינו, כל שנפסלה בשחיטתה נבלה עכשיו, זה הנקודה. אדם צריך לאכול בשר כשר, עוד מעט נדבר על זה באריכות. אומר פה רבנו יונה, שיחת מוסר, ולמוכיחים ינעם. מי שידבר על התחום הזה, אומר, אני מברך אותו, אומר רבנו יונה. העד בעם, צריך להעיד בעם, להסביר להם, חברים, אתה לא יכול לאכול בכל מקום, לא במסעדה בכל מקום, אם אין כשרות, לא לאכול אצל כל בית, אתה לא יודע מאיפה קנית את הדברים. הדברים צריכים להיות תקניים, הלכתיים, לא להיכשל במאכלות אסורים. יש בעולם הרבה אנשים שלא מצליחים להתגבר על תאוות האכילה. כל אחד והחולשה שלו. אחד, אתה מראה לו בקבוק ערק, סיים את הערב. מה קרה? לחיים, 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 לחיים. עד שנגמר הבקבוק. לחיים, לכבוד רבי יעקב אבוחצירא, יום חמישי ההילולה. לחיים, חיי רבנו, חיי רבנו. כן, את כל התאווה שלו מכניס על הצדיקים. בסדר? אבל בסופו של דבר, לחיים, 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 אבל הוא לא שולט. לכן חז"ל אמרו לנו, אדם ניכר בכיסו, כוסו וכעסו. כיסו, אם הוא לארג' או לא לארג', קמצן. אתה רוצה לבדוק בן אדם, אתה רוצה לבדוק בחור? תראי אותו. טוב, אז נשים חצי חצי? אתה רוצה בחורה, שתתפי איתי בהוצאות? כן? לכל אחד לפי העניין אצלו. אדם צריך להיות בהזדמנות, להיות פתוח. גם אם האדם הוא לא כל כך
במצב כלכלי, אבל הוא צריך להשתדל להיות קליל בכסף, כולם נותנים, שים גם אתה, לא, אני לחוץ עכשיו, בסדר, 100 שקל האלה יגרמו לך עכשיו לפשיטת רגל, בסדר, כולם נותנים, תן גם אתה, כולם מזמינים, גם אתה מזמין. לדאוג להיות בן אדם קל ונעים. לא אמרתי פזרן. פזרן זה גנאי, זה לא מעלה. להיות פזרן זה לא מעלה. אדם צריך להגיע, הולך לבית, הנה מביא בקבוק, הנה מביא מתנה, מה שנקרא, בשמחה, באהבה, לפרגן לאנשים. זה בכיסו. בכוסו, שים לו בקבוק, תראה איך הוא מתנהג. את רוצה לראות מי זה הבחור? בלי לדבר. שים לו בקבוק, ערק, תביני הכל. יש אחד, החולשה שלו זה ערק, אחד זה יין, אחד ויסקי, אחד זה וודקה, אחד זה עישונים. כל אחד, תראה את התאוות שלו, אותו דבר באוכל. יש באדם מריח על האש, נסגר לו השכל. זהו. הוא נמשך לשם כמו מגנט, והוא לא זז משם. תשים לי עוד אחד, שים לי עוד אחד, שים לי עוד אחד. הוא הופך להיות כל... רגע, הרב, אבל מותר לאכול. מה הבעיה? זה כשר, זה מחפוד. אין בעיה שזה מחפוד. אבל איך צורת האכילה? האם זה משתלט לך על כוחות הנפש שאתה... זהו, נגמר הסיפור? שלקחת את האתיקה, שכחת את הדרך ארץ, או שהפכת להיות בן אדם, אוכל, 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 אוכל. בכשרות זה פי 10 יותר גרוע. אדם רעב. וואי, הבטן שלו משתגעת. טוב, הוא משתגע מתאוות האכילה כי הוא רעב. בסדר גמור, מותר לאדם להיות רעב. מותר לאדם להיות רעב מאוד. בסדר גמור. אבל מה קורה כשאין לו איפה לאכול? אין פה מסעדה כשרה. הוא נמצא עכשיו בקפריסין, הוא נמצא עכשיו בגיאורגיה, הוא נמצא עכשיו בתל אביב, אין מסעדה. מה? הוא בא לחנות, זה כשר? לא, האוכל כשר, רק אנחנו פתוחים בשבת. אתה לא יכול להכנס לאכול פה. המסעדה, לא, רק אכלנו סלט. מה זה סלט? סלט יכול להיות גן חיות. סלט, אם זה עם עלים, אם זה ירקות. הנה, צורי, ברוך הבא, דיברנו בדיוק על אוכל. אני רואה שאתה אחרי העבודה רעב. אכלת כבר? עוד לא. עוד לא, השם ייתן לך בריאות וכוח להתגבר. כן, הוא בא ישר מהעבודה, השם ישמור אותו, לא פשוט. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. אז התחום של להתגבר על תאווה באכילה, זה אחד הדברים הקשים. כי אדם רעב אין לו עכשיו כוח לחכות ולנסוע עכשיו, עוד חצי שעה, עוד 40 דקות, תן לי עכשיו, אני עכשיו רעב, שים לי טורטיה, שים לי פיצה, אבל זה לא כשר, בעיה. אומר הרב, ולמוכיחים אני קורא בעוד צדיק ו', כן, חבר'ה, להסתכל, הבנות שהגיעו חדשות, פה עם ספרים, חייב הרבנית. כן, מה השם הפרטי אמרנו? אסתר, הרבנית אסתר. אומר הרב, ולמוכיחים ינעם, העד בעם, צריך להעיד בעם, ויזהרו בתורת השחיטה ובדקדוקיה להשלים חוקיה. היום אין לנו כל כך את השחיטה הפרטית שבעבר היה. מי שזוכר, המבוגרים פה, אבי, אהרון, אתם זוכרים לפני 50 שנה, לא הולכים לסופר, קונים תרנגול, עוף, הולכים לשוק, הוא שוחט לך, אתה מזמין, אומר לו, תכין לי 2 עופות, הוא לוקח תרנגול חי, מביא לשוחט שעומד מאחור, השוחט, או סוחט, מוציא את הנוצות, ואתה עושה מליחה בבית. זה היה מה שנקרא היסטוריה, ובערב חג עומדים בתור. אין ארגז עופות, ארגז עופות זה ארגז נוצות. צריך לעבוד חצי יום. אז הוא אומר בזמנם שהיה ככה, שחיטה, הוא אומר צריך לשים לב, בדקדוק, להשלים את החוק, ויבחרו להם בכל קהל שוחט ירא חטא. שוחט ירא שמיים, זה לא משחק. אם השוחט לא ירא שמיים בתכלית, אז הוא מאכיל את כולנו טרפות ונבלות. על הראש שלו. מה זה על הראש שלו? אבל הגוף שלך הופך להיות פיגום. הגוף שלך הופך להיות מקולקל. אתה אוכל טרפה, אתה מקולקל. מה אתה רוצה? אני קניתי. כן, לכן קונים ממקום עם כשרות מסודרת, ממקום עם כשרות למהדרין, דברים כמו שצריך. לכן לא אוכלים בכל מקום. אומר הרב, כי עם רב מישראל תלויים עליו במצוות השחיטה והבדיקה. וגם המנה אמרו זיכרונם לברכה. רוב מצויים אצל שחיטה מומחים הם. באמת רוב השוחטים הם בסדר. אך יש מקומות, מבלי משים ואין תוכחת, אף אחד לא שם לב, מצויים שם רבים מן העם,
הנמצאים אצל השחיטה בלתי מומחים בתושייה. יש להם כוח. התחום של עולם הבשר זה קרטל, מי שיודע, צור, אמת או לא? אתה יכול להיכנס בשוק עכשיו, להכניס עכשיו, לפתוח עסק של בשר, שחיטה? מי ייתן לך, אחי? זה קרטל, זה קווי חלוקה, זה אנשים מיליארדרים של כמויות, של בשרים, של כל מיני מערכות מורכבות מאוד, בעלי תושייה, זה אנשים עם עוצמות. אתה לא יכול להיכנס להם, ככה אני גם רוצה. פעם היה קווי חלוקה של לחם, של חלב, של פיתות. אתה יכול להיכנס לקו חלוקה של פיתות? זה היה עולם תחתון. אוי ואבוי, זה לבנת חבלה על הבוקר מתחת לאוטו, אתה מדליק, מתפוצץ. פיצוץ, איך היה פיצוץ? ככה היה פעם. גם בזמנם, הבשר היה השם ירחם. טוב, אז צריך להיזהר. אבל מה אתה רוצה, כבוד הרב? אז היום אנחנו הולכים לסופר, שם בעגלה, עם הברקוד עושה טיק, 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 לקחתי עופות, שמתי על המשקל, אומר לו, תחתוך לי, תסדר לי, הכל פיקס. אבל עדיין, אסור לקנות במקום בלי כשרות. נשאלת השאלה, מה קרה, מה גורם, מה הבעיה אם אני אוכל במקום בלי כשרות? מה קורה לי? מה מתקלקל לי? מה יש במלפפון? מה יש בירקות שהם לא נקיים מחרקים? מה יש בעוף? מה יש בעוף? עבר שחיטה, לא עבר שחיטה, עבר מליחה, לא עבר מליחה. אז אני בסייעתא דשמיא, לכבודכם, רוצה ללמד אתכם מה זה אוכל כשר, איזה השפעה יש לו רוחנית, איזה השפעה פיזית, ואיזה השפעה רפואית על גוף האדם. בואו נקרא. אומרת התורה הקדושה, זה רמב"ן בפרשת שמיני, ספר ויקרא, פרשת שמיני, פרק י"א, אות י"ג. אומר, למה אסור לאכול, אומרת התורה הקדושה, ואת אלה תשקצו מן העוף, לא יאכלו שקץ הם, את הנשר, את הפרס, ואת האוזנייה, ואת הדאה, ואת העיה למינה, את כל עורב למיניו. בוא נתפס עורב, מה? יונה היא קטנה, מה יש בו? בוא עורב, יש בו חצי קילו, יש עורבים, מה זה? רולות, מה הבעיה שאני אוכל עוף לא כשר? אומר הרמב"ן, והנה טעם האיסור בעופות מפני אכזריות תולדותם. היונה יש לה מידות, ראיתם יונים? עדינה, יודעת, אתה יכול חיטים, זוג יונים, הולכים פה, הולכים שם, טיילים, אתה עושה לה, כולם בורחים. העורב גנסטר. בעדינות. העורב עז פנים. עורב יראה יראה לטעה, הופה, יושב עליה, יראה נבלה, יושב לאכול אותה. אכזרי. אומר הרמב"ן, והנה טעם האיסור בעופות מפני אכזריות תולדותם. בנפש של העופות הדורסים שאוכלים בעלי חיים אחרים, הם אכזריים. והבהמות, ייתכן שיהיו כן, גם כן בבהמות, אריה, נמר, גם כן יהיו ככה. מפני, מי זה בא לנו, אני בלי משקפיים, לא רואה? ברוך הבא, הרב יכול להיכנס בחינם. הכל טוב, אח שלי, מה צריך? היה, ויש לנו עדיין כל מיני מערכים. תודה הרב, אנחנו באמצע השידור ישיר, כל העולם רואים אותי עכשיו, כן. מחילה ואהבה רבנו, לאט לאט נדבר ב9:30 אם צריך משהו בשמחה. ברוך הבא. יש אברכים למעלה, אתה יכול לדבר איתם. כן, מסתובבים עם הבחורים, עם הילדים. אומר הרמב"ן, כן, אותו דבר ייתכן גם בבהמות, יש בהמות יותר אכזריות, כן? דוב, תאר לעצמך, בשר דוב על האש. אני אוכל דוב, אומר הרמב"ן, אתה תהיה דוב. שמעתם? אתה אוכל בעלי חיים אכזריים, עם מידות רעות, מה אכפת לי מהמידות הרעות של הכלב? כלב הוא אוכל, חתולות, עכברים, רודף אחרי לטאות. צריך ללמוד. אומר הרמב"ן, הוא לא אומר את זה בוודאות, הוא אומר בעופות הדורסים ודאי, אתה הופך להיות אכזרי. אומר הרמב"ן, והבהמות ייתכן שיהיו גם כן במהלך הזה. הוא לא אומר את זה באבסולוטי. מפני שאין בבעלי הגרה והפרסה השרועה דורס. בבעלי חיים שאנחנו כן אוכלים, פרה, כבש, איל,
צבי, הם הבעלי חיים שאנו כן אוכלים אותם, הם לא דורסים, הם לא טורפים. אבל השאר, כולם יטרופו. אז יוצא לנו מפה, אומר הרמב"ן, זה משפיע אכזריות על האדם. הלאה. אומר ספר החינוך, אחד מרבותינו הראשונים, לפני כמעט 700 שנה, ראה רבנו אהרון הלוי, תלמיד הרשב"א, כותב ככה: למה אסור לאכול טרפה? מה הבעיה שלי לאכול טרפה? פעם אבא שלי אמר לי שהוא היה בחברון, אצל הערבים, מכר להם סחורה, מכונה, לא זוכר מה היה. אז הוא אומר, איזה יופי היה שם, שוחטים אצל הערבים, צ'ק צ'יק צ'וק, פרקים לך את הבהמה, כמה רגעים. כן, אבל זה טרף. יש מצוות שחיטה, עם ברכה, עם לשם שמיים, יש כמה מהלכים. אומר ספר החינוך, למה אסור לאכול פרה, אבל שהיא טרפה? כבש, טרף. שימו לב איזה מילים מדהימות. לפי שהגוף כלי לנפש. הגוף הבהמי שלנו, העצמות, בשר, גידים שלנו, הוא כלי לנפש. הנפש זה הרוחניות של האדם. ובו תעשה פעולתה. הגוף הפיזי משפיע על הנפש. וזולתו לא תשלם מלאכתה לעולם. בלעדי הגוף, אנחנו לא יכולים, הנפש לא יכולה להגיע לתיקון שלה, לתכלית. על כן באה בצילו, לכן הגוף והרוחניות מחוברים ביחד. ולא לרעתה, הגוף לא בא לקלקל את הנפש. באמת, כי האל לא יריע, אבל יטיב לכל. הגוף אמור לשרת ולהיות עזר לנשמה הרוחנית שלנו. נמצא כי הגוף בין ידיה של הנפש. הגוף הוא פועל בכוחות הנפש. כמו הצוות ביד הנפח. אשר עמו יוציא כלימה למעשהו. כמו שהצוות עם הצוות, אני מעקם את הברזל, מיישר אותו, כן? אותו דבר, הנפש שלנו היא פועלת על ידי הגוף. ובאמת כי בהיות הצוות חזק ומכוון לאחוז בו הכלים, יעשם האומן טובים. כאשר, שימו לב, הצוות הוא כלי טוב, חד, ישר, פלס, לא זז מילימטר, צ'פקה, מכירים אנשי מקצוע, צ'פקה. אם יש לה שיניים טובות, אם יש לה ראש חד, אם הסיום, אתה תופס את הבורג, הוא לא משתחרר. אבל אם הוא כבר שחוק, מכירים את זה? הוא לא תופס את הבורג, מתגלגל לך, מסתובב לך, אתה לא תופס את הקצה. אז הכלי, הכלי העבודה, הוא פועל ככל שהוא יותר טוב, הוא יפעל יותר טוב. מברג, ביט של המברגה. אם הוא לא חד, הבורג מתחלק לך, אמת או לא הרב? כן, הוא יודע. כל הכלי העבודה הם צריכים להיות מדויקים. ככל שהוא משופשף, עקום, קיבל מכה פה, קיבל שמה, לא עובד טוב. אומר הרב, אותו דבר, הנפש, ואם, כן, וכמו כן בהיות הגוף בעל הפסד, תתבטל פעולת השכל כפי אותו הפסד. כשהגוף שלנו מקולקל, הוא לא פועל טוב. על כן הרחיקונו תורתנו השלמה מכל דבר הגורם בו הפסד. התורה אומרת לנו, אל תקלקל את הגוף. כשאדם שותה אלכוהול בלי גבול, הוא מקלקל את הגוף. כשאדם מעשן כמו קטר, הוא מקלקל את הגוף. והרב, אסור לעשן? אסור לעשן. באמת אני אומר, אסור לעשן. זה כיף, סבבה. איזה כיף זה לעשן? איזה כיף זה לעשן. אבל זה מקלקל את הגוף. מקלקל את הגוף, אתה פושע. הקדוש ברוך הוא נתן לנו גוף, צריך לשמור עליו. אז הרב, אז גם לא נשתה קולה ולא נשתה פנטה, ולא נשתה, כי תראה, יש פה סוכר. נכון? צריך להשתדל, לשמור על הבריאות של האדם, לעשות התעמלות, לשמור על הגוף, לא לאכול כמו בלי סוף שומנים, לא לאכול בלי סוף מלח. אני אוהב מלח. עכשיו תאכל, אבל לאט לאט אתה תשלם על זה ביוקר. לחץ דם, עניינים? אמת או לא, הרבי אבי? מה אומר? 90% סתימה, 95% סתימה, 99% סתימה, עורק ראשי, 2 עורקים, 3 עורקים. יש בר מינן.
מסתם כפול, אחי, זה אינג'קשן, כן? הלך המנוע. ועל דרך זה, לפי הפשט נאמר, שבא לנו האיסור בתורה בכל המאכלות האסורות. המאכלות האסורות מקלקלים את הגוף. ואם יש מהם שאין נודע לנו ולא לחכמי הרפואה נזקן, אומר מה? תראה מלא אנשים אוכלים בשר וחלב, תראה מלא אנשים אוכלים, כל מיני מקומות לא כשרים, אצל ערבים, אוכלים בשר, אוכלים שווארמה טורקית, אצל הטורקי, אצל ההוא ביפו, אוכלים בכל מיני כפרים ערביים, אוכלים בשר. תגיד מה, אם הערבים והדרוזים חזקים, אז למה שאנחנו לא נהיה חזקים? אומר בעל החינוך, ואם יש מעין שאין נודע לנו ולא לחכמי הרפואה נזקן, לא רואים את הנזק שלהם, אל תתמה עליהם, אל תתפלא. כי הרופא הנאמן שהזהירנו בהם חכם יותר ממך. מי הרופא מספר אחד בעולם? ברוך אתה השם, רופא כל בשר הוא מביא לעשות. הוא הקרדיולוג, הוא האורולוג, הוא האורתופד, הכל זה הוא. הוא פנימית א', הוא פנימית ב', הוא פנימית ג', הוא אונקולוגיה, הכל. הרבי אהרון, אתה במכשירים רפואיים, מכיר הכל, לא? קרדיולוג, הכל. אומר כי הרופא הנאמן אמר שאוכל לא טוב, מזיק לגוף. אבל לא ראינו, הוא אומר שכן. אז תאמין מי אתה מתווכח עם פרופסור שלמד 7, 8, 10 שנים, מול בורא עולם. מי יותר חכם הרבנית, אסתר? נגמר. וכמה נסכל ונבעל מי שחשב שאין לדברים נזק או תועלת, אלא במה שהשיגו. אומר כמה טיפש אדם שחושב, אני לא מבין ככה. אתה לא מבין? מי אתה? יתוש. מי אתה? יתושה? אתלט? אתה לא הבנת. אבל כמה דברים לפני 50 שנה ברפואה חשבו שזה ככה, והיום עם התקדמות הרפואה התהפכו 180 מעלות. ועוד 10 שנים יגידו שהטיפול הזה היה קלקול ואנשים מתו מהטיפול הזה. ואם היינו עושים הפוך היה מציל אותו, ואם לא היינו עושים... אומר הרב, כמה סקל, כן? כסיל. ונבהל מי שחשב שאין לדברים נזק או תועלת אלא במה שהשיגו. אני לא מבין ככה. בעולם הרפואי זה עוד לא ברור. ויש לך לדעת, כי לתועלתנו לא נתגלה סיבתן ונסקן. הרבה דברים, חקר המוח. כמה חוקרים את המוח ועוד לא השיגו, כלום במוח. כלום. למה? אז יש לו כל מיני סיבות וכו'. וידוע הדבר מדרכי הרפואה, שבשר כל הטרפות האסורות לנו מוליד הפסד אל גוף אוכלו. שמעתם? אדם שאוכל נבלות וטרפות, מקלקל את הגוף הפיזי. שמעת צורי? אדם שאוכל בשר לא כשר, מקלקל את הגוף. מחמת שהטרפות מורה על חולי הבהמה. אם יש חור לריאה בבהמה, אז הבהמה הזאת חולה. אם היא חולה, היא תקלקל לך את הגוף. ואל תקשה עליך ותאמר, מה הפסד? אפשר להיות בבהמה שנטרפה מיד ונשחטה. גם תגיד, רגע, אבל הוא בסך הכל טעה בסכין. הסכין הייתה פגומה. אומר הרב, כי לא מחוכמה תקשה על זה. הלא ידעת כי לכל דבר התחלה. עכשיו אתה לא רואה את הנזק, אבל עוד 10 שנים הגוף שלך יתקלקל מזה. אנשים עכשיו, כשילדים אוכלים מלח, ושמים לך כל דבר מלח, הם לא יודעים. אבל בגיל 50 אומרים לך, אחי, נסגר המועדון. יאללה, כדורים, תתחיל. לחץ דם גבוה, 200, 240. מאיפה זה התחיל? בגיל 15 שהוא אכל בלי גבול פופקורן עם מלח, עוד צ'יפסים מלח, עוד מלח, שים. אני אוהב הרבה מלח. עכשיו אתה לא משלם, עוד 20 שנה תשלם. אותו דבר אומר ספר החינוך. בתחילת הדרך שאדם אוכל מאכלות אסורות, טרפות, נבלות, הוא לא רואה נזק בגוף. אבל הזמן יעשה את שלו והאדם יחלה. זה דבר נפלא. ואין ספק כי מן הנזק רע אפילו מיותו. אומר לנו פה הספר החינוך, אל תנסה את הקדוש ברוך הוא. הוא הרופא מספר 1 בעולם. היום השם זיכה אותי למצוא תשובת הרשב"א. כשישבתי להכין את השיעור, מצאתי תשובת הרשב"א. הרשב"א רבנו שלמה בן אדרת. חי לפני כמעט 700 שנה, תלמיד הרמב"ן. והוא אומר,
חלק א', סימן תי"ח. אז מה ראינו בינתיים? זה מביא אוכל לא כשר, מה הוא מביא הרבנית? אכזריות. ואחר כך מה הוא עושה הרב? מקלקל את הגוף. עכשיו אומר הרשב"א, תקשיב צורי, מי שעייף יעמוד. והתורה בכלליה ובפרטיה רפואות גדולות למחלות הנפשות המשתבשות בדעותיהם. אדם יש לו שכל משובש. יש היום תחום שנקרא חולי הנפש. אתם יודעים כמה בעם ישראל, אני לא רוצה להלחיץ אתכם, יש להם בעיות נפשיות? בארץ ישראל, בפרט אחרי המלחמה. אתם יודעים כמה? אתם יודעים כמה אנשים חולי נפש? חלק מאובחנים קליניים, חלק לא מאובחנים קליניים. למה הם לא מאובחנים קליניים? כי הם לא רוצים, אז הם מעדיפים לעשן ירוק, מעדיפים לשתות אלכוהול, מעדיפים לישון כל היום, מעדיפים לקבל ביטוח לאומי, ולא לטפל בעצמו. מכל מיני סיבות, כל אחד וענייניו, ואני לא בא להעניש אף אחד, ובטח לא לתת דופי, לא רוצה לתת ציון לאף אחד. השם ישלח רפואה שלמה לכולם. כי אף אחד לא רוצה להיות הבן אדם המסכן שחסר. אומר רשב"א אומר, הבית יוסף, רבי יוסף קארו על הרשב"א, דבריו דברי אלוקים. ככה אומר הבית יוסף, רבי יוסף קארו על הרשב"א. דבריו דברי אלוקים. והתורה בכלליה ובפרטיה רפואות גדולות למחלות הנפשות המשתבשות בדעתיהם. התורה היא תרופה לנפש. ואתה דע, כי כשם שסמי המוות והרפואות ממיתות, אדם יש סם מוות, רעל עכברים, ישתה כוס אקונומיקה, יאכל מאכלים שהם סמים שהורגים בן אדם. הם ירסו את הגוף? כי כשם שסמי המוות והרפואות הממיתות ימיתו, ואף על פי שאין האוכל אותם יודע שהם סמי מוות. שמו לבן אדם רעל, ברוסיה אלה שם, זה הרג פוטין, הרג את ההוא, פתאום אחרי יומיים, בום, פוצץ לו על לב. לא יודע מה עשה לו. הוא אכל עוגה, סכין, עכשיו שהוא אכל, הוא יודע שהוא אוכל רעל? לא, הוא לא שם לב. אבל היום יומיים, שבוע פתאום, השתבש, במקום הבן אדם מת. הוא לא ידע, בשעה שהוא אכל, הוא לא ידע שזה השפיע על הגוף שלו. אומר הרשב"א, ככה המאכלות האסורות מטמטמות את הלב והנפש, ואף על פי שאין האוכל יודע. אתה אוכלת אוכל לא כשר. מה יש בפיצה? מה יש ברביולי? רביולי. זה לא כשר. התבשל במקומות לא נכונים. בשר, חלב, כל מיני דברים לא כשרים. לא יודע מי, מה. גלידה, פעם מתקשר אליי אחד באיטליה. כאילו ישראלי שנסע לאיטליה. הרב, אכלנו עכשיו גלידה. אמרתי לו, בני, כשר? הוא אומר לי, לא, מה יש בגלידה? מה זה מה יש בגלידה? יש חומרי טעם, חומרי ריח, יש פירות, יש מעצבים, יש צבעים, יש שומנים מן החי, מן הצומח. בגלידה, שומן מן החי. אתם יודעים מה זה שומן חי? חזיר. לא דווקא ג'לטין. ג'לטין זה פירוק של חומר בעצמות, של בהמות. מה זה מה יש בגלידה? אז אתה אוכל לי גלידה באיטליה? גלידה איטלקית? אתה לא מתבייש? אחר כך אתה אומר למה יש לי חרדות? אחר כך אתה אומר למה אני מפחד? למה אני רוצה לישון? למה אני בורח מעצמי? למה לא טוב לי עם עצמי? למה אני מתוסבך עם עצמי? הנה התשובה, אומר הרשב"א. לא אני. העתקתי את הלשון שלו בשבילכם. לא היה לי את הספר פה, אבל במחשב הוצאתי, העתקתי, לא היה לי מדפסת. אני חוזר. והתורה בכלליה ובפרטיה רפואות גדולות למחלות הנפש המשתבשות בדעותיהם. הנה בן אדם נהיה משובש. ואתה דע, כי כשם שסמי המוות והרפואות ממיתות, וימיתו, אף על פי שאין האוכל אותם יודע שהם סמי מוות, כך המאכלות האסורות מטמטמות הלב והנפש, ואף על פי שאין האוכל יודע. שמעתם? אתה אוכל לא כשר, מטמטם לך את הנפש. משבש לך את הדעת. ואתה לא יודע, הוא היה בסדר, הוא היה איתנו בבית ספר, הכל היה טוב. היה אחד, היה איתנו בבית כנסת, למד איתנו תואר ראשון באוניברסיטה, עבד איתנו, פתאום לא יודע מה קרה לו, הבן אדם לא סגור על עצמו. הרב בר, אתה למדת פסיכולוגיה, אז הנה הסוד.
אנשים לא סגורים על עצמם. מה קרה? מה קרה? הנפש משתבשת, אוכל. כמה זה חמור. זה רשב"א. אז למדנו הרבנית אסי, איתנו. למדנו. רמב"ן אומר זה אכזריות. ספר החינוך אומר, מה זה? הגוף, כן, הגוף. הרשב"א אומר, הנפש. שמעתם? הרשב"א אומר, הנפש מתקלקלת. אתה אוכל שניצל לא כשר? אתה אוכל, מה? מוקפץ לא כשר? את אוכלת המבורגר במקום לא כשר? לא רק הגוף, לא רק האכזריות, הנפש משתבשת. בן אדם לא טוב לו עם עצמו. עסוק בלריב עם עצמו. טוב לי? לא טוב לי. אני כן טוב, אני לא טוב. אני לא טוב, אז מה יש לי? אנשים רבים מכות עם עצמם. מה זה מכות? וואו, איזה מכות, פיצוצים. טוב לי או לא טוב לי? מי אני? מי אני? כל היום רבים. למדנו 3 ראשונים. ראשונים, חז"ל אומרים, אתם יודעים שאני אומר לכם ראשון, צריך לדעת, חברים יקרים, ראשון זה תקופה 1000 שנה מלפני 1000 שנה עד לפני 500 שנה. זה תקופת הראשונים. לפני זה הייתה תקופת הגאונים. רב אי גאון, רבי ניסים גאון, רבי נהוראי גאון, תקופת הגאונים. תקופת הראשונים זה 500 שנה. מ-500 שנה עד היום זה נקרא תקופת האחרונים. רבותינו אומרים, אם ראשונים כמלאכים, אם הראשונים, אבותינו הראשונים היו כמו מלאכים, אנחנו בני אדם. ואם ראשונים כבני אדם, אם הם יהיו בני אדם, אז אנחנו, כחמורים. זה הדרגה. איך אנחנו ליד הרשב"א, איך אנחנו ליד החינוך, איך אנחנו ליד הרמב"ן? 2 עולמות. מי אנחנו מהם? 2 אנשים שונים לחלוטין, לחלוטין. שכל אלוקי. רמב"ם, רש"י, תוספות, רשב"א, ריטב"א, זה ראשון. אי אפשר לחלוק על זה. מה שכתוב פה זה תורה מן השמיים. אבל יש לנו גם אור החיים הקדוש. אור החיים הקדוש הוא לא ראשון, הוא אחרון. אומר האור החיים הקדוש, בסדר? מהלך אחר, וזה פצצה. תשמעו מה אומר אור החיים. איזה שמחה, השתבח שמו לעד לחיים. אומר האור החיים הקדוש, כתוב בתורה, אל תשקצו את נפשותיכם. מפה התחלנו היום, נכון? אל תשקצו את נפשותיכם, אל תאכלו דברים משוקצים. בכל השרץ השורץ, ולא תטמאו בהם ונטמתם בם. כי אני אדוני אלוהיכם, והתקדישתם והייתם קדושים, כי קדוש אני. אומר, מצווה עלינו התורה להיות קדושים. הרב יניב, אתה צריך להיות קדוש. הרב רן צריך להיות קדוש. הרב תומר צריך להיות קדוש. קשה לי. תעבוד קשה, תהיה קדוש. אומר את התורה, כי אני אדוני אלוהיכם, והתקדישתם והייתם קדושים, כי קדוש אני. אומר הקדוש ברוך הוא, למה אתם צריכים להיות קדושים? הרבנית שירה, את צריכה להיות קדושה. קדושה. כמו אמותינו הקדושות, שרה, רבקה, רחל, מי שברך אמותינו הקדושים, מי שברך אמותינו הקדושות, את צריכה להיות הרבנית שירה הקדושה. והתקדישתם והייתם קדושים. אומר הקדוש ברוך הוא, למה אתם צריכים להיות קדושים? כי קדוש אני. אם אני קדוש, אתם הבנים שלי. אז מה אתם צריכים להיות? גם כן קדושים. ולא תטמאו את נפשותיכם. תשמרו על הנפש שלכם לא להיות טמאים. בכל השרץ הרומס על הארץ. תשמרו על האכילה שלכם, לא לאכול דברים האסורים. אומר האור החיים הקדוש, אתם יודעים מי זה האור החיים הקדוש? רבנו חיים בן עטר, זכותו תגן עלינו. אתם יודעים מה זה אור החיים? זה גבוה מעל גבוה, קודש הקודשים. הבעל שם טוב אמר עליו, אחד מ70 פנים שהתורה נדרשת זה פירוש האור החיים. פירש את התורה בדרך אלוקית, אומר האור החיים. ולא תטמאו בהם, אולי שיכוון לומר שצריכים, כן, שצריכים ישראל להיזהר לבל ייכנסו לפיהם אפילו בהיסח הדעת. לשים לב, אפילו לא שמתי לב, וואי, לא שמתי לב, מה זה לא קשר? וואי, לא ידעתי, אין לא ידעתי. כי
כי התיעוב יעשה מעשהו בנפש אדם, אפילו בהיסח הדעת. זה ישפיע עליך גם אם לא שמת לב, גם אם טעית זה משפיע. אבל היה כתוב כשר! כן, אבל זה משפיע. לא שמת לב באוטו, במקום לשים דלק, שמת סולר. לא שמתי לב, לא שמתי לב, וואי, לא שמתי לב. מה יקרה? יש לנו מכונאי הרב ג'נח, נכון? יש לך מוסך, נכון? מה יקרה באוטו היום? במקום בנזין, נשים... לא ידלק, יעשה קרטע. אומר, אבל לא שמתי לב, לא התכוונתי. מה אני אעשה כפרה? הכל טוב, אני אוהב אותך. אבל סולר לא עובד, לא עובד. ואם שמתי שמן, בר מינן, במקום בנזין שמתי שמן. הלך ראש מנוע. כן? אבי, גם אתה מבין מה זה גנרטור. שמת במקום בנזין, במקום סולר, שמת בא איזה כוכב, איזה פועל, שם לך מים. מה, חשבתי שזה בנזין לבן? שם לך בקבוק של מי עדן. הלך המנוע, רחל מסרי. הלך הכסף. אומר האור החיים, גם בלי לשים לב זה פוגע בנו. וואי, איזה פחד. איזה פחד. אז הרב, איפה אני אוכל? איפה תאכל? רק במקום כשר, ואם אתה יכול, כשר למהדרין. פיקס. הרב, אבל אני... אין הרב. חביבי, אתה משחק פה בנפשות. לא נעים. הייתי רעב, הרב, הייתי רעב, לא אכלתי. אחי, תאכל לחם, קנה לחם 6.90, 7.90, פרוס, תאכל אותו לבד, קנה אשל כמו שמנת, כמו הפועלים, תאכל שמנת ככה בידיים, מאשר לאכול שוארמה ספק כשר. הוא רק פתוח בשבת. הוא לא, מה יש בזה? רק פתוח בשבת, הוא לא כשר, כן? בר מינן. אומר אור החיים, כי התיעוב יעשה מעשהו בנפש האדם, אפילו בהיסח הדעת. רק מה? אומר, אם זה מזיד, זה יקלקל יותר, בשוגג פחות. הלאה. אומר עוד אור החיים, ומשונה אומה הישראלית לקדושה וטהרה שלא בחר השם להיקרא אלא לישראל. תגיד, אלה הערבים אוכלים לך שמנת עם נקניק. ראיתם אותם? אוכלים לך שמנת עם נקניק, ארוחת בוקר. חי, יש מה? בשר חמורים בשרם, אוכלים, הכל בסדר. וואלה, קרול. אז גם למה שאני לא יאכל? כי אתה יהודי. ליהודי זה יפעל עליו אחרת. הוא מותר לו. הוא לא מצווה. הוא יכול לאכול מה שהוא רוצה. הגוף שלו והגוף שלי זה שתי גופים שונים. אז זה שתראה תאילנדי אוכל כל מיני שקצים, כלבים, ארנבות, והוא בריא, בן 100 עומד, הכל בסדר, הוא תאילנדי, הוא הודי, הגוף שלו פועל בכללים אחרים של מתמטיקה אלוקית אחרת. אבל את קדושה, את יהודייה, את הגוף שלך בנוי מ-DNA, מבשר, מגידים, מעצמות, חלק אלוה ממעל. עלייך זה ישפיע, עליו לא. שקומפרי או לא? בר. לא בר, ענבר, בר, כן. הבנת, ענבר? אתה לא יכול לאכול! אתה לא יכול לאכול ארנבות, לא יכול לאכול שפנים, לא יכול לאכול גמלים, לא יכול. רק כשר למהדרין, חלק בית יוסף. אומר, ומשונה אומה ישראלית לקדושה וטהרה. אנחנו שונים. אומר האור החיים, תשמעו טוב, תפסו חזק, חבר'ה, לשים חגורות, לא ליפול מהכיסא. אומר האור החיים, והתקדשתם פירוש, אם אתם מתקדשים, אני מקדש אתכם. לבל ייכנס לגופכם דבר שיקוץ. אם אתה תשמור, אם תשמרי על כשרות, לא יהיה לך תקלות. אם אתה עושה מאמצים לשמור על כשרות, אז לא תיפול בפח. גם אם ההוא עשה איזה קומבינה, אתה תאכל מהכשר. גם אם המשגיח עשה פשלה, אומר הקדוש ברוך הוא, נשמור עליך. כי אתה שמרת. התקדשתם והייתם קדושים, אני אשמור עליך. השתדלת, אני אשמור עליך שמהסחורה היא לא טובה, לא ייכנס לפה שלך, כי אתה זהיר. ועוד, אומר האור החיים, והתקדשתם, תעשו גדרים וסייגים לבל תטמאו, ובזה אני מבטיחכם שתהיו קדושים. למה? אומר האור החיים, ואומרו לא תטמאו, פירוש מלבד דברים שאתה מעלה על דעתך לשמור עצמך בעוד, אני אומר
אני מבטיחך שלא יאונה לך כל מין רע. ועוד ירמוז שבאמצעות שמירת מצווה זו לא ישלטו הגויים בעם בני ישראל ויקראו שקצים וכו'. אומר עוד האור החיים שנייה אחת, הנה. שנייה אחת, רציתי עוד איזה משפט פה. שנייה אחת. שנייה. הנה. הלמדת. הנה, והנה מה שתולה תם קריאתם קדושים. למה עם ישראל נקרא קדוש? שהוא לצידו הלמדת, כי אשרה שכינתו על הפרושים, ולזה יקראו על שמו. כשאתה מתקדש, אז אתה הופך להיות קדוש כמו הקדוש ברוך הוא, ואתה הופך, אומר אור החיים, להיות כלי לקבלת קדושה. אתה הופך להיות קדוש. עכשיו, ממילא, יש שני אנשים, באים לשיעור, אחד נזהר באוכל רק כשר. כשר למהדרין, לא משחק משחקים. השני, הוא בא לשיעור, אבל הוא אוכל נבלות וטרפות. אומר אור החיים, מי שנזהר בקדושה של כשרות המאכלים, התורה תתלבש עליו בקלות, כי הוא כלי, קיבול לרוחניות. מי שלא, הרב, לא הבנתי, אתה יכול לחזור? הרב, לא הבנתי, יכול לחזור? מה למדתם? וואלה, אחי, לא זוכר, היה שיעור יפה. תחזור על הדברים, לא נתפס. הוא לא כלי לקבלת קדושה, אומר אור החיים הקדוש. אז אומר, כדי להפוך להיות כלי קדוש, צריך פה שאוכל מאכלים קדושים. אז למדנו מידת האכזריות, למדנו גוף, למדנו נפש, למדנו קדושה. זה מה שאומר לנו רבנו יונה. צריך להיזהר, חברים יקרים. עכשיו, אני לא רוצה להכליל, אבל יש כשרות בסיסית שהיא נקראת כשרות רבנות, יש כשרות אקסטרה שנקראת מהדרין, ויש כשרות טיל חלל, בדץ. הרב, מה אתה עושה פה ציונים לשבח? לא, זה רמות. יש סובארו, יש טויוטה, ויש מרצדס. זה יפה, השאלה במה? בבשר, בחלבי, השאיפה שלנו, להיות כלים מושלמים. לאכול, רגע, אמר רבנות לא כשיר? בטח רבנות שכשר. כשר! בסדר גמור, אני יכול לאכול? בטח שתאכול. אוי ואבוי מי שיגיד על רבנות שאסור לאכול רבנות. חייב, מותר. לא בגלל שאני הרב. כי מותר. עושים את הכללים. כן. אבל אתה רוצה מרצדס או עכשיו פיאט 127? הוא לא יודע. תסביר לו, אבי, תסביר לו מה זה פיאט 127? חדשה, חמוד. חברים יקרים, אדם צריך לשאוף לאכול גבוה כמה שיותר, בפרט בבשר. מצוין, יפה. חבר'ה, אני לא עכשיו בא להטיל בית ציונים, בטח לא שאנחנו לפני המצלמה. אני לא בא להטיל דופי על אף אחד. כשר. בבשר, הספרדים צריכים לשים לב, בבשר לאכול, רק כתוב על זה חלק. בשר חלק בית יוסף, לא כשרות בית יוסף, חלק בית יוסף. יש לך הרבה, יש לך מחפוד, יש לך לנדה, יש לך רובין, יש לך בית יוסף, יש לך נווה ציון, זה תהליך. בטעם זה אותו דבר, בשר זה בשר. השאלה אם הוא שחט בפולין או באורוגוואי, זה תלוי בבהמות. בסדר? נכון צורי? יש בשר של שחיטה של הארץ, אתה אוכל כבש בארץ, אתה אוכל במרוקו, איזה כבשים היה לנו במרוקו. הכבש מדבר, קופץ בצלחת. כן, כי הכבש של המלך. אז זה בסדר, אין בעיה. אז יש איכות, אבל יש כשרות. השאיפה והצורך לאדם. אדם אוכל רבנות, בסדר גמור. אתה רוצה לעלות רמה, אוכל מהדרין. בבשר, כולם צריכים להשתדל לאכול למהדרין מן המהדרין, שזה נקרא בשר חלק. בעזרת השם הרב, אורל עוד מעט מתחתן, לבית שלנו נכנס מראש. אדם גר אצל ההורים, לא יכול להגיד להורים, תקנה לי זה, תשגע אותם, תקנה לי זה.
צריך לעלות לרמות. אין בעיר, מה לעשות? אז נוסעים לפתח תקווה, אין פה, נוסע לשם, אין פה, לא נאכל השבת בשר, נאכל עוף, נאכל ברגית, כן, הכל בסדר. אבל צריך להשקיע, זה מסירות נפש. השם מזכה אותך, כן? דברים יותר טובים? באהבה. אז זאת אומרת, ידידיי היקרים, באהבה, אני אומר את זה, כן, השם מזכה אתכם להרבות קדושה. עכשיו תבינו, אדם שומע יצורי, אדם שמוכר או שדואג שיהיה במקומות אוכל לא כשר, מה הוא גורם? שאנשים יותר אכזרים. מה הוא גורם? שאנשים אין להם דעת. מה הוא גורם? שהגוף שלהם מתקלקל. מה הוא גורם? שאין להם קדושה. שקומפריאונו. הנפש שלהם מקולקלת. אז עכשיו אחד שמביא אוכל כשר למהדרין, והמשגיח כשרות דואג שהכל יהיה פיקס. מה הוא גורם? שיהיה עוד רוחניות, שאנשים יהיו יותר בריאים, שאנשים יהיו יותר מוצלחים, שאנשים יהיו יותר שמחים, יהיה להם טוב בחיים, יהיה להם אריכות ימים ושנים. איזה אחריות. כל אחד יכול להיות משגיח כשרות, לא? צריך לקחת משגיח כשרות רציני, איכותי, רציני. תסדר לו עבודה, כבוד הרב, תסדר לו עבודה. אחי, אם הוא לא בן אדם רציני, הוא לא יכול להיכנס למערכת הזאת, כי יש בזה אחריות אדירה. פחד אלוקים, הבנתם? אז כמה צריך להתפלל, ריבונו של עולם, תזכה אותי שהבית שלי, שהפה שלי, שהילדים שלו יהיו אוכל כשר. הוא אמר שזה כשר. מי זה הוא? הוא אמר. אתה בא אליו, מושיקו, מה מהר, כשר? לא, לא אני אמרתי, שאלתי את איציק. איציק, כשר? לא יודע, היה כתוב פה כשר. אתה בא? כשר. איפה תעודה? לא, פעם היה כשר, זה השלט של פעם. שנות ה-70 נשאר כשר. צריך לדעת, הולך לאכול, הולך למסעדה, הולך לאירועים על החוף, הולך למסיבות, הולך לכל מיני בתים. מה אכלת שם, אח שלי? מה אתה אוכל שם? נשים לב, השם ייתן לנו שפע ברכה, ויזכה אותנו להיות קדושים בעזרת השם. והתקדשתם והייתם קדושים. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.